מצוות מקרא מגילה בלילה וביום. כך אומרת הגמרא, מגילה דף ד', אמר רבי יהושע בן לוי, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולשנותה ביום. ולמדו את זה מהפסוק, מהפרק הזה שהוא אמרה אותו אסתר המלכה, אלי אלי למה עזבתני, רחוק משועתי דברי שאגתי. שם בפסוק כתוב, אלוהי, קרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. דהיינו שהיו מתפללים וצועקים להשם יתברך ביום ובלילה, לא הניחו את התפילות, כמו שגם כן אמרה לו אסתר למרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן הבירה, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, לילה ויום, אף אני ונערותי הצום כן. ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדעתי לך אשר עבדתי עבדתי. וכך עשו, צמו שלושת ימים לילה ויום, ונכנסו, היה זה יום י"ג בניסן, כשנודע הדבר שעשה המן את העסקה עם אחשוורוש, למכור את כל עם ישראל, ואמר לו המלך, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כתוב בעיניך, זה היה ביום י"ג בניסן. ואז מרדכי ידע את כל אשר נעשה, והלך ושלח לאסתר בכל המעשה, ואמרה לו, כינס את כל היהודים, אז כינס את כל היהודים, עשו צום שלושה ימים, יום י"ד בניסן, יום ט"ו בניסן, ויום ט"ז בניסן. ועשו צומות לילה ויום, וצעקו להשם יתברך, גם בליל הסדר, במקום להגיד מה נשתנה הלילה הזה, מה אמרו? אדון נסה לנחות בוחן לבבות, וכל לעשות דם תפרדי עקינים ערוב, עשו אשמנו בגדנו גזלנו, כן? ובמקום לשיר חד גדיה, אמרו אין מלך השם על כיסא רחמים, ויעבור השם על פניו. עשו סליחות כל הלילה, מה? ביטל מרדכי, ויעבור מרדכי. מה זה ויעבור? שעבר על דברי תורה, ביטל את התורה, מה שאמרה התורה הקדושה, תעשה מדאורייתא לאכול כזית מצה בליל הסדר. אז עשה מנה התורה להגיד את האגדה, והגדתה לביך ביום ההוא, לא אמרתי אלה בשעה שמצאו מרור מונחים לפניך, מצוות עשה ממצאת רבנה, ארבעה כוסות, מרור, ביטל את הכל, למה? עת לעשות להשם, פירו תורתך, מחר הם עם ישראל, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, אמרו הרשעים האלה, אז מה עכשיו מצוות שעוברות? צריך היה לזעוק, לעשות זעקות להשם יתברך, שיבטל את רוע הגזרה, וככה עשו, כנגד זה שהיו צועקים בלילה וביום, תקנו לנו רבותינו לקרוא את המגילה גם בלילה וגם ביום. לא יכול אדם לצאת להגיד, טוב, שמעתי את פה בלילה. יש בתי כנסת, אני ראיתי, בלילה מלאים מפה לפה. בבוקר דליל. מה קרה בבוקר? בלילה שמענו כבר את המגילה. יא חביבי, עד רבה, מצוות מגילה של יום, דעת כמה פוסקים, יותר עיקרית ויותר חשובה מצוות מקרא מגילה של לילה. יש אומרים שהתקנה הראשונה הייתה ביום. אחר כך מאוחר יותר, בזמן חכמי המשנה תקנו לקרוא בלילה. אבל במרדכי בעיקרות תקן ביום, כי במגילה מה כתוב, הימים האלה נזכרים ונעשים. ולכן הגמרא אומרת, סעודת פורים שהאכלה בלילה, לא יצא ידי חובתו. משלוח מנות, מתנות לבנים שעשה אותם בלילה, לא יצא. למה? דווקא ימים נזכרים ונעשים. ביום ולא בלילה צריך לעשות את ימי הפורים האלה. יום ולא לילה. ולכן יש אומרים שגם המקרא של המגילה, הייתה מהעיקרה ביום בלבד. אחר כך אמרו, כן, צריך לעשות גם בלילה, כי צעקו להשם יומם ולילה, לזכר הנס הזה, אז לכן נקרא את המגילה גם בלילה. והנפקה מינה גם כבין השיטות, היה ברכת שהחיינו. הרמב״ם כאן כותב, פרק א' בהלכות מגילה, בפרק ג', בהלכה ג', כותב הרמב״ם, שכאשר בירכנו ברכת שהחיינו על המגילה בלילה, בלילה צריך לברך שלוש ברכות על המגילה. כמו שמבואר שם במשנה בדף כף א', שהמשנה אומרת, מקום שנהגו לברך על המגילה מברך, מקום שנהגו שלא לברך לא מברך. אז בירה הגמרא, מה מדובר מקום שנהגו? זה דווקא בברכה האחרונה שמקרא מגילה. אבל ברכות ראשונות, זה חובה לברך. מה עם הברכות? מה עם מברך? שואלת הגמרא, מה עם מברך? איזה ברכות? ועונה הגמרא, שלוש ברכות, מה הם? אשר קידשנו במצווה וציוונו על מקרא מגילה, שעשה ניסים לאבותינו בימים בזמן הזה, שהחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה, שלוש ברכות וברך על המגילה. ומה הברכה האחרונה, מקום שנהגו, מקום שלא נהגו, זו ברכת האל, הרב יתריבנו ועדה נדינינו ואנוכי בתקנתנו ונפרע לנו מצרינו, ברוך אתה השם הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. זו הברכה הזאת, היא תלויה במנהג, היא לא חובה. מקום שנהגו לומר אותה, אומרים אותה, מקום שלא נהגו לומר, לא אומרים. היום ברוב תפוצות ישראל נהגו לומר את הברכה האחרונה הזאת, אבל צריך שיהיו 10 בני אדם כדי שיאמרו ברכה האחרונה. נסביר את ההלכה הזאת בהזדמנות אחרת. לעניין שלנו, לעניין הברכות, שלוש הברכות האלה הם חובה.
הרמב״ם סובר, ברכת ברכת שהחיינו בלילה, ביום אתה מברך רק שתי ברכות. עמקה מגילה ושעשה ניסים. שהחיינו לא צריך לברך, כי ברכת כבר בלילה. כמו סוכה, אתה מברך על הסוכה בלילה, שהחיינו בקידוש, אתה מברך שהחיינו, פותר גם את הסוכה. ביום שאתה נכנס לשבת בסוכה, אתה לא מברך עוד הפעם שהחיינו. אמרנו, פתרתי את הסוכה הזאת, בברכה הקודמת שברכתי. חנוכה בלילה יש אותה מדיק, מברך שלוש ברכות, נכון? להדליק נר חנוכה שעשה ניסים שהחיינו. בלילה השני רק שתי ברכות. להדליק נר חנוכה שעשה ניסים. אז גם פה במגילה אותו הדין. בלילה שזו הפעם הראשונה שקוראים את המגילה מברכים שלוש ברכות. ביום שזו הפעם השנייה שתי ברכות. עמקה מגילה ושעשה ניסים. זוהי סברת רבינו הרמב״ם. רבינו תם סובר שצריך לברך שהחיינו עמקה מגילה של יום גם כן. מדוע? בני שעיקר החובה של מגילה ביום. זה תוספת חיוב מה שלא היה בלילה. בלילה מה שיצא, מה שקראת המגילה בלילה, זה חובה מדרבנן, אבל החובה של יום היא יותר חשובה. החובה של יום היא יותר הכרחית. אז לכן, תעשה ברכת שהחיינו פעם נוספת. הנה לך אתה רואה שמקרא מגילה של יום היא יותר חשובה, לפי דעת רבינו תם, יותר חשובה ממקרא מגילה של לילה. להלכה איך אנחנו נוקטים? הספרדים פסק לנו מרן כדעת הרמב״ם, שלא מברכים ברכת שהחיינו ביום, אלא מברכים ברכת שהחיינו רק בלילה. מי שלא ברך בלילה היה אנוס, לא היה לו מגילה בלילה, בא ביום לקרוא את המגילה, פעם ראשונה הוא קורא עכשיו, אז הוא מברך שהחיינו על המקרא מגילה של יום. אבל אדם שקיים את המצווה וקרא את המגילה בלילה, לא מברך שהחיינו ביום. האשכנזים נוהגים כדעת רבנו תם. זה מאוד מעניין שהמנהג הזה היה שונה בדורות קודמים, אצל הספרדים נהגו כדעת רבנו תם לברך שהחיינו גם במקרא מגילה של יום. ככה כותב כאן רבנו וידל, אבל יש מן המפרשים שכתבו שעיקר הקריאה היא ביום, ואף הפי שברך זמן בלילה חוזר ומברכו ביום, וכן נהגו בארצותינו, הוא היה בארצות ספרד, הוא כותב שנהגו לברך שהחיינו גם כן ביום. זה דבר מאוד מעניין, שהיו נהגים בספרד לברך שהחיינו ביום כדעת רבינו תם. לעומת זאת באשכנז, המערם רוטנבורג, שהיה בארצות אשכנז, הנהיג שם לעשות שהחיינו רק בלילה, ביום לא לברך שהחיינו, כדעת הרמב״ם. וככה כתב גם כן בספר הרוקח, שגם הוא מרבני האשכנז, ספר הרוקח הוא גאון קדמון, רבי אליעזר מגרמייזה, אבל הוא גם כן מארצות אירופה, גרמייזה, בארצות אירופה, והוא אחד מגדולי הראשונים, היה קדמון גם בפשט וגם בקבלה, מקובל גדול. ספר הרוקח על התורה, יש לו גם פירוש על התורה, על השס, על ההלכה, ויש לו על התורה, והוא אומר חידושים לפי הקבלה גם כן. אז הוא שם גם כן כתב שלא מברכים שהחיינו ביום, רק בלילה. אז יוצא שבאשכנז היו נוהגים לעשות שהחיינו רק בלילה כדעת הרמב״ם, ובספרד נהגו לעשות שהחיינו גם ביום כדעת רבנו תם. ונהפוך הוא, עכשיו תפר חזרה שאנחנו הספרדים נוהגים כדעת מרן והרמב״ם, לא אומרים שהחיינו ביום. והאשכנזים חזרו לנהוג כדעת רבנו תם, שתמיד הם הולכים כשיטתו. גם בשם המערם אמרו שהוא היה מבליע, אף פי שהוא הנהיג שלא לברך שהחיינו ביום, אבל הוא היה מבליע שהחיינו בשעה שהציבור עונים אמן, שהחיינו בלחש, שלא יראו אותו שהוא אומר שהחיינו, כי לא היו נוהגים לומר שהחיינו ביום, אבל לא רצה לשנות את המנהג, אז אבל בלחש היה אומר שהחיינו, למה לצאת ידי חובת דעתו של רבנו תם, שהוא רבם של בני הגולה, בני אשכנז, והוא פוסק שצריך לומר שהחיינו ביום, כי מקרא מגילה של יום יותר עיקרית ויותר חשובה ממקרא מגילה של לילה. אז כשנודע הדבר הזה, שהמערם מרוטנבורג היה אומר שהחיינו, אז קיבלו עליהם רבני אשכנז, גם הם ללכת בעקבותיו, שהוא היה הרב הגדול באשכנז, הלכו בעקבותיו וגם כן היו אומרים שהחיינו על מקרא מגילה של יום. טוב, יש לנו כאן עכשיו פעמיים מקרות המגילה, והמקרא מגילה של לילה, אומרת לנו המשנה, מסכת מגילה דף כף, כל דבר שמצוותו בלילה כשר כל הלילה, כל דבר שמצוותו ביום כשר כל היום. לכן מקרא מגילה של לילה, אומנם זה רזין, מקדימין למצוות, ואסור לעשות סעודה כמו שלמד הקמה לפני מקרא מגילה, סעודת קבע, אז לכן משתדלים לקרוא את המגילה מוקדם, לא מאחרים. אבל אם אדם היה אנוס, היה לו איזה עקוב, ולא קרא את המגילה בתחילת הלילה, קורא כל הלילה. כל עוד שלא עלה עמוד השחר, חייבים לנסה לקרות.
כמו שיש לנו בקריאת שמע, ככה עדי גם, כן? שכל הלילה כשר בדיעבד, קריאת שמע דעת חצות אמרו חכמים, להרחיק את האדם מן העבירה. אבל אם היה בבית המשתה ועבר זמן, אז קורה, אפילו עד עדות השחר קורה. גם מקרא מגילה. אדם שהיה אנוס בתחילת הלילה, לא יכל לשמוע מקרא מגילה. השנה זה יוצא מוצאי שבת, מקרא מגילה של לילה זה מוצאי שבת. אז מיד מסיימים ערבי, קוראים את המגילה. לפני שרואים ואתה קדוש כבר קוראים את המגילה. אבל אדם שהיה אנוס, לא יכול לבוא לבית הכנסת באותה שעה, חייב להשיג מגילה כשרה, ואם הוא לא ידע לקרוא בעצמו, להשיג שליח ציבור, תמיד חכם, שיקרא לו את המגילה. לא משנה באיזה שעה, אפילו ב-12 בלילה, ב-2 לפני בוקר, יתאמץ להשיג מישהו שיקרא לו את המגילה. מפני שהחובה היא כל חובה, כל יחיד ויחיד. זה לא כמו ספר תורה, שזה חובת הציבור. הוא לא שמע ספר תורה, לא מחייבים אותו, תעשה מניין פרטי, תשמע קראת התורה. לא, לא שמע, בדיעבד, אנוס פרחמנה פטרי. אבל בקרמקה מגילה, זה חובה פרטית, שכל יחיד ויחיד ישמע את המגילה. אז אם הוא לא יודע לקרוא בעצמו מגילה כשרה, צריך לארגן מישהו שיבוא אליו הביתה ויקרא לו, שהוא ילך אצלו כדי לקרוא לו את המגילה. ואז כל הלילה כשר במקרא מגילה. היה פעם אחת מקרה שהיו עסוקים כמה תלמידי חכמים במצוות מתנות היבולים, שזה משפחה עניה מאוד, והתעסקו, התאחרו מאוד בעניין הזה, ולא יכלו לקרוא את המגילה, לא היו בשעת מקרא מגילה סמוך לעיר, מקום שיכולים לקרוא את המגילה. הגיעו לעיר, היה קרוב לשלוש בלילה, לקחו מגילה בשלוש בלילה, לקחו מגילה, וברוך השם, תלמידי החכמים יודעים לקרוא, בשלוש בלילה עשו מקרא מגילה. למה? מצוותה של המגילה כל הלילה, זה לגבי קריאת הלילה, וביום מצוותה כל היום. חתחילה זריזים מקדימים למצוות קוראים בבוקר, אבל אדם שהיה אנוס בבוקר לא קרא את המגילה, יקרא בצהריים, יקרא אחר הצהריים, ולהשתדל לקרוא אותה לפני הסעודה, כי אסור לסעוד סעודת קבע לפני מקרא מגילה. אז עשה קודם כל מקרא מגילה, אחר כך סעודת פורים, כי סעודה גם כנכנס לסעודה גם שותה, חייבים שלב הסומה, אז צריך לקרוא את המגילה קודם לכן. קוראים בבוקר, הדבר ראשון מקרא מגילה, אחר כך עושים מתנות לאביונים, משלח מנות, וככה האדם מקיים את המצוות, אחר כך סעודת פורים עושה בסוף היום. במקום, לענייננו, מה למדנו עכשיו? שכל הלילה כשר במקרא המגילה של לילה, וכל היום כולו כשר במקרא מגילה של יום. מה זה כל היום? עד שקיעת החמה וכתחילה. בדיעבד, אדם שלא הספיק לקרוא לפני שקיעת החמה, בין השמשות שלנו, שזה רבע שעה אחרי השקיעה, כרבע שעה אחרי השקיעה, עדיין יכול לקרוא את המגילה. בין השמשות שלנו הסברנו כמה פעמים, יש על זה רוב צדדים שזה נקרא יום, שמהלכה כדעת רבנותם, שמהלכה כדעת רבי יוסי, שמהלכה שרבי יוסי אומר שכל בין השמשות של רבי יהודה זה נקרא יום. אז לכן, בין השמשות שלנו הוא רוב צדדים לגביו שהוא יום, בדיעבד אדם שלא קרא ביום ממש לפני השקיעה, קורא אפילו אחרי שקיעת החמה, בבין השמשות קורא את המגילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בחמה קשה אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את...